Elif Itur. תעביר, תעביר מהר. אתה תעביר מהר, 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 אללה. גו, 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 איפה הטיטול? ליאל. ליאל, אתה הומו, מה? שמעת איזה באסה לי? רגע, כולם פה... רגע, רגע. כן, ליאל. אה. אתה יודע מה זה האלדר סייפר? אז מה? עזוב. עזוב. שדאו. שמעת למה באסה לי, נכון? אני לא מאמין, אחי, איזה חרטע. ליאל, אלדר סייפר זה אקזוטיק באונטי, חבבה? אז יש באג שאתה יכול לקבל אותו פעמיים, אני רק אקבל שני נשקים שונים, מסתבר שהוא יכול לפרוק נשק אחד. פעמיים. כאילו, לא, לא ממש, למה כאילו בהתחלה נותן לך בחירה? הוא נותן לך בחירה כאילו של הנשק? אה, אוקיי. כן, אז איתו פשוט טוב. כן. רגע, אבל למה באסה לו? לא הבנתי. כי יצחקו את זה, תחקים אותו דבר. לא, לא, תקשיב, יובל. כאילו, אבל אני כאילו הגשתי לו את הבאונטי כדי שהוא ייתן לי את החלק, כאילו הגיש לי את שתיהם, הבנת? אז כאילו זה יכול להיות שיש נשק, כן, יכול להיות שאני אבחר את הנשק החדש, כאילו זה ייתן לי שתיים כאלה במקום, הבנת? אני רץ, בובה, אני רץ. תודה, זה על הבלוק, תודה, לא יודע. כל אבו עם סאמסינגר, נכון? כן, אבו עם סאמסינגר. אהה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 
טוב, אמרת את זה ב-Worldwide video, אז... ב-Worldwide, זה שטק טק. נשבע, אני נוטה, זה הקרוב. שדור יהיה אפס, תראות אצלי, אחר כך אני אצלי. רגע, מכירים את זה שאומרים כזה, אם אתה דורך על סדק, אז הגב של אמא שלך נשבע, משהו כזה? כן. אז אני כזה הולך דוקומית כזה לבנה לבנה, לא ליפול, שלא ישבר לי כל הפרצו וזה. הגיע מהקיד, תזבב. כן, עוד... כן. ליאם, ותפי לי גם אבי אמפן. יאללה קאדו. Let it go! Let it go! חפה לך, אני מת מהדס בריר. איזה לחץ, איזה לחץ. גם אני חשבתי. גם אני חשבתי. עוד לא. לא, אל תעיז. אל ת... אני בונה את הבריש בטעות. תעשו. הם עוד לא. רגע, הם עוד לא. יאללה, בואו נחיות חיילים. הם עשו דיספון, נכון? זהו, אל תיפול מהפרק. הם עשו דיספון? למה אני... אתה דפוק? נרניב, סטן, נרניב רווייב. אל תיפלו, אחי, זה מבצע זמן. אתם צריכים לראות. נרניב רווייב. חמור. מה? אחי, הוא דגים עקיד. נרניב רווייב. מה, אני יצא לידו. תחיו אותו פשוט. מפגרים אתם. לא, נו, תהיה תחיו אותם, ואתם מבזבזים זמן, צריך להרוג. אני כל כך נפלתי, טוב, יש לי סלף. לא נפלתי. המזל שלו. ליה, מגיע כיפה מת? אני לא יודע איפה הוא. לעשות... פוויזרד, אני וואן שוט. אתה לא מת. אחלה. ליה, תהיה מוכן לאוגרים. גם זה רוב עשו. כדו, אתה לימין, אני על שמאל? כן. אתה רואה בינתיים רק בומרים יורים לכיוונכם. שלי מת. יאללה, שלי מת. מת, הלאה, סופר. קאדו, כמה פילים יש לך? יש לי כמה, ארבע. בואנה, רק... גם אני. קאדו, כמה יש לך? יש לי ארבע. יש לי אחד, אני על הראשון. טוב. להיפתח. ליאם, אני יורד את זה, אני תראה לבא, אני פסירות. תמשיך, אל תיגע, אל תדע, אל תקרא. קשה לי להמשיך, אני יודע שאני לא יכול לזה. אין לי כוח. דפוך על. ליאם, אל תמותו, אבל בואו מהר. רק עכשיו הזה נפתח. ידיים, אני רוצה להוריד אבל צד, אני רוצה להוריד אותך את זה, אבל... טוב, אני הולך זריז. כנראה אצליח, אבל... תודה. אתה לא עוקף אותי, יובל, אתה לא עוקף אותי. אתה לא עוקף אותי. וויזרד מת, וויזרד מתה. טריקר מת. אתה לא עוקף... אתה אפס. קיבלתי בלוק בהתחלה, יענו. אני אפשר לך מתה? עומדים למותה? עמותה. מפעיל סינט. אני לא יכול, אני צריך לסיים משהו. טריקר מת. ונראה לי אתה לא מנסות בכלל. טים, צחק כאן. אני נכנס מימין, עוד זה ווייד. קאדו, לא למות קאדו. ידיים בחיים, לא עושה את זה. כן, זה כל הכסף לא עושה. לא, השריקר, אתה יודע. מתה. תראו בחוץ, אל תראו בפנים, תראו בחוץ. אני הולך לבחוץ. גם הקטע לא צריך לקפוץ, פשוט תראה. תראו אותה גומר. אני מפעיל רגע סינט. אין שום דבר בחוץ. גם זה, שמשך אותי.
אוקיי, יאללה, רק להרוג, רק להרוג. מהר, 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 יש לנו שתי דקות. תרגו, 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 להתאבד, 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 להתאבד. טילים, טילים, נו, כולם, טילים. יש להם הקטרות, קטרות, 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 קטרות. אין לי, לא, היה לי אחד כאילו. לגעת ישר, לגעת ואז לפיסטינט, לגעת ואז לפיסטינט, לפיסטינט. יש לנו דקה וחצי. שתראו, תראו שאתה נפוש, שאתה נפו. תצאו מיד, תראו ותצאו. לגעת, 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 לגעת. קלה 11 ו7? כן, כן. אה, בסדר. 3, 4, תראו. מה? נייט! שיט! אלא יאללה, נו, נו, נו. נייט אחי, נייט. טוב, עשינו את זה. שברנו. אתה יודע מה שברתי? עשי שלנו שברתי. עקפנו את בדקות, ב9 שניות. בכמה זמן? את השיא שלו. ב9 שניות, כן. מאיר, בוא נראה אבל כמה מהטיימר של המשחק. 10:56. את זה לא ישברו בחיים. את זה לא ישברו בחיים. וואו. מי שישבור עדיין שובר את הפ...